דיסקו. אוקיי, אז א', טוב, אז ככה, קודם כל ערב... קובי, אתה רוצה הקלטה לגיבוי? לא, מקסימום אני אקליט וובינר אחרי זה. לא, אין צורך, אין צורך. טוב, אז ככה, קודם כל ערב טוב לכולם, ותודה שיצאתם מהפוך ביום הזה. קובי חיון, מאמן, יועץ עסקי, נרשמו להרצאה הזאת למעלה מ-91 אנשים, הרבה גם רוצים את ההקלטה, אנחנו כרגע 28, אני מעריך שזה גם בטח יעלה. למי שמכיר, מי ששומע אותי בפעם הראשונה, אז אני רק אגלה שאני בדרך כלל לא מרצה, אלא זה יותר שיחה או משהו כזה, אז תרגישו חופשי לכתוב בצ'אט תוך כדי, ואני עם הצ'אט פתוח, אז אני רואה את מה שאתם כותבים, אז אני די מיומן בלענות תוך כדי, וגם נועה פה, אם את רואה שאני אפספס, אז תגידי, ואם מישהו רוצה לדבר או משהו כזה, אז כמו בחדר רגיל, תחכו לשנייה כזה שאני לא ערני, ותפתחו. בסדר? עשיתי חזרות שהמצגת תעבור לי, אבל אני בכל זאת אשאל, עבר שקף? אוקיי, בסדר. אם תראו שאני לא מסומכן, אז תגידו, כי עשיתי חזרות, נועה לימדה אותי. אז ככה, אנחנו הולכים לדבר היום על פיתוח עסקי, ובאמצעות לינקדין, זאת אומרת, בסוף לקשור את זה ללינקדין, כי אני את רוב הפיתוח העסקי שלי עושה עם דרך לינקדין, ואני חושב שאבל צריך בכלל להתחיל את השיחה הזאת, בכלל מה זה פיתוח עסקי, מה, תרשמו בצ'אט, תגידו, מה זה פיתוח עסקי בכלל? כן, מי רוצה לשאול, להגיד, מה הוא חושב שזה פיתוח עסקי? זה הכותרת. יש? כל דבר שמפתח את העסק, אומרת תהילה. מה זה אומר דבר שמפתח את העסק? או כל כמו ילד שמתפתח, מה זה אומר? אבל כולם... כל דבר שגורם לנו להגיע למטרות שלנו. זה עבודה, זה לא פיתוח עסקי. זה עבודה, זה עשייה, אני מסכים איתך, כל דבר, אבל זה לא פיתוח עסקי. מה זה פיתוח עסקי? הגדלה, כותבת נועה, הגדלת פעילות, להוסיף לקוחות, שירותים, כל מה שאתם אומרים, אסטרטגיה, פן העסקי, אני מקריא פשוט מהצ'אט, בסדר? זאת אומרת, מה שכותבים. אז אני רגע אסביר מה זה פיתוח עסקי, אבל יותר חשוב לי שתבינו למה חייבים פיתוח עסקי, כי רוב בעלי העסקים חושבים שפיתוח עסקי זה איזה משהו שהוא nice to have. זאת אומרת, אם אני רוצה להתקדם ולהתפתח, אז אני אעשה פיתוח עסקי. אורנה כותבת נטוורקינג, אז כל מה שאתם כותבים זה כלים של פיתוח עסקי, אבל זאת לא הגדרה של פיתוח עסקי. ואנחנו קודם כל בואו ננסה להבין בכלל למה זה פיתוח עסקי, ויותר חשוב לי רגע להבין למה חשוב. אני אתחיל דווקא מחוק בטבע, אני אוהב להשתמש בטבע לעשות כל הזמן את ההקבלות בין הטבע ל... לעסקים. בטבע יש שני מצבים. יש מצב אחד שבו אתה צומח, ויש מצב שני שבו אתה נובל. מה זה אומר? אם יש עכשיו עלה על עץ, או שהוא צומח וגודל, ואם הוא מפסיק לגדול, הוא פשוט נובל. הוא קמל ונובל, הוא מתייבש ונובל. אין בטבע מצב ביניים, וצריך לזכור את הדבר הזה. זאת אומרת, הטבע שלנו, ואני עכשיו לוקח את זה, הטבע, הפיזיקה שלנו בחיים, בסדר? היא שאין כזה דבר, משהו שעומד באוויר, בסדר? תיקחו כדור, או שהוא יורד כלפי מעלה, או שהוא כלפי מעלה, הוא לא יישאר לנו באוויר, בסדר? למעט הכל בטיקטוקים ששמים ילדים עם בלונים, שנעמדים באוויר, כל מיני השטויות האלה. אבל ברמת העיקרון, בטבע אין כזה מצב. אותו דבר לגבי העסק שלנו. אם העסק שלנו, וזה המשמעות של פיתוח עסקי, לא יהיה לו כל הזמן רכיב שיצמיח אותו, המשמעות תהיה שאנחנו ננבול, שהוא ילך אחורה. זאת אומרת שאין כזה דבר עסק סטטי, שנמצא אותו דבר לאורך הרבה מאוד שנים. וצריך לזכור את זה, זה משהו שהוא מאוד מאוד טבע של עסקים. עסק חייב כל הזמן שיהיו לו דברים חדשים. אני אתן דוגמה ממסעדה, אם מסעדה לא תכניס כל הזמן מנות חדשות, לא יבוא לי להיכנס אליה, נו בסדר, מה עוד פעם אני אוכל את המרק הזה? אני ארצה כל הזמן לראות חידושים, אני ארצה שירגשו אותי, אני רוצה שיהיה לי מעניין. וכמו עכשיו, אם אנחנו נמצאים נגיד בעסק של האינטרנט, אני מכיר חלק מהאנשים, אז בסדר, יש פה אנשים שהם בעסק של האינטרנט, הם כל הזמן חייבים להתחדש, כי האינטרנט כל הזמן
מתחדש, כי הסביבה החיצונית כל הזמן משתנה. אני חייב כל הזמן להיות במקום אחר. אני לא יכול להישאר באותו מקום. אם לא, עסק שיפסיק לצמוח, הוא ייבול. אנלוגיה מבתי חולים, דוגמה קצת מזוויה, קו ישר זה מוות. בסדר? תמיד חייב להיות הריתמוס, חייב להיות הדברים. הדבר השני שצריך לזכור, חוק מספר 2, שאין כזה דבר מהירות אבסולוטית. מה זה אומר מהירות אבסולוטית? מהירות היא דבר יחסי. היא לא דבר אבסולוטי. אם אני רץ במהירות מסוימת, אז אני למעשה רץ ביחס לקרקע, ביחס לקרקע. אם אני נוסע על כביש ועכשיו יש רכב שעוקף אותי, אז המהירות שלו נניח היא 100 קמ"ש, שלי 110, אז המהירות היחסית שלי אליו היא 10 קמ"ש. זה פחות זה, מי שזוכר את המשוואות מהירות דרך מכיתה A-W. בסדר? זאת אומרת מהירות היא יחסית. עכשיו למה זה חשוב לנו בעסקים? כי החוק הזה גם עובד על עסקים. איך הוא עובד על עסקים? הוא עובד על עסקים בצורה מאוד פשוטה. אם עכשיו אני נמצא בענף שמתפתח בקצב של נגיד 10% בשנה, הענף עצמו גדל, אם אני לא צומח במשך 10 בשנה ב-10%, זה אומר שאם אני הולך אחורה, אם אני גדל ב-10% והענף גדל ב-10%, אני נשארתי באותו מקום, כי המהירות וההתפתחות שלי היא יחסית לשאר. והענפים כל הזמן גדלים, השוק כל הזמן גדל, הוא נמצא בצמיחה כל הזמן. מי שחי בעולמות, אפילו אתם יודעים משהו, אפילו בואו ניקח דווקא משפט, בסדר? שזה נראה לנו מוזר, המודעות לחוזים וכן הלאה, היא כל הזמן מגדילה את השוק. אגב, שוק בכלכלה חייב כל הזמן לגדול, כי הוא פועל לפי החוק מספר 1, שמי שלא גדל כמל. זאת אומרת, אם יש לנו אינפלציה 0, זה אומר שיש לנו בעיה כלכלית. אז כל הזמן צריכה להיות אינפלציה, צריך להיות עודף ביקושים. השוק כל הזמן גדל. אם אני לא אשכיל לגדול בגודל, לפחות בקצב של השוק, זה אומר שאני אלך אחורה. הולך אחורה באיזשהו שלב אני לא אהיה רלוונטי. צריך לזכור את הכלל הזה, ולא סתם נתתי את דוגמת מכוניות המרוץ. בסדר? ואם אנחנו פה רגע מזכירים, אם רודף אחריכם ואחרי חבר שלכם אריה, באיזה מהירות אתם צריכים לרוץ? כמה מהר? יותר מהר ממנו. יותר מהר מהחבר, תזכרו את זה, בדיוק. לא צריך לרוץ יותר מהר מהאריה. צריך לרוץ יותר מהר מהחבר, שיתרוף אותו. אז אותו דבר פה, אתם חייבים כל הזמן להסתכל ימינה שמאלה, להבין מה קורה במרחב שלכם, ובמקרה הזה זה לרוץ, להתפתח ולגדול יותר. זאת נקודת המוצא של למה בכלל צריך פיתוח עסקי. מי שישאר אחורה ולא יסתגל ולא ידע להשתנות, הוא סוג של דינוזאור. זוכרים? היו פעם יצורים כאלה, דינוזאורים? מכירים אותם? אל תהיו כאלה, כי הדינוזאורים נכחדו כי הם לא השתנו. הדינוזאורים היו יצורים ענקיים שאכלו המון עשב, הם היו צמחונים אגב, רוב הדינוזאורים היו צמחונים, הם לא היו טורפים, ומה שקרה זה שהם לא ידעו להסתגל לכל מה שקרה שם במידן הקרח, ופשוט מתו, נעלמו מהעולם. וזה כלל יקומי, אבולוציה היא נועדה לקחת אותנו קדימה. עסק שלא מתאים את עצמו לסביבה החיצונית פשוט נעלם. אגב, ראינו את זה, אנחנו רואים את זה היום עם הקורונה. מה שקורה שכל מי שלא מסתגל, כל מי שלא משתנה, מפספס. אז הרגע בואו קצת להבין את פיתוח העסקי, זה עדיין אפילו התחלה של ההקדמה. אני חייב כל הזמן להשתנות, אני חייב כל הזמן לראות ולצמוח. עכשיו אני רוצה לדבר רגע. מי עושה פה פיתוח עסקי? רגע, תרשמו לי הבנו למה זה חשוב. מי עושה פיתוח עסקי? תרשמו לי בצ'אט איזה פעולות פיתוח עסקי אתם עושים. אם בכלל. אפילו לא אמרנו מה זה, אבל מי עושה פעולות פיתוח עסקי? מי זה במיינד שלו? כתבת בג'יבריש רק, אני. נועה, איזה פעולות את עושה? עידן אומר, הצטרפתי לביז, פעולת פיתוח עסקי. אוקיי. להתקדם לדיגיטל. אורנה, איזה פעולות?
חיזוק האורגני ברשתות חברתיות ובאתר, חשיפה באמצעות הרצאות. האם זה פיתוח עסקי או שיווק? כותבת תהילה, שטאפים, למידה של כלים חדשים, אני מסכים, זה דברים של פיתוח עסקי. קבוצות, רינה כותבת, וואטסאפ וכן הלאה, שיווק הוא חלק מפיתוח עסקי. תקף אנחנו נבין שהוא לא חלק מפיתוח עסקי. אבל זה פיתוח העסק, אבל לא פיתוח עסקי. להקשיב להרצאה שלי, תודה רבה. מוצר חדש, מופע עם זמרת. אני גם פעם ניסיתי לעשות, אגב, מופע עם זמרת, ביקשו ממני לשיר, הקהל ברח. מאז אני לא עושה שטאפים עם זמרות. אבל כן, מוצרים חדשים לחלוטין. עוד פעולות פיתוח עסקי. אז פה אני אגיד את המלכודת של הפיתוח העסקי. אני קראתי לזה השוטף מול העתיד. מה זה אומר? כשאני עושה פעולות פיתוח עסקי, ואנחנו תכף נדבר מה זה פעולות פיתוח עסקי וכן הלאה, אני כמעט ולא נוגע בשוטף שלי. אני חייב להתנתק מהשוטף ולהתעסק מדברים, בדברים שהם יהיו בעתיד. אנחנו תכף נבין מה זה, אבל דברים שיהיו בעתיד. ואז מה קורה לי? שנייה, אני משום מה לא רואה את עצמי, אבל בסדר. מה שקורה לי בשלב הזה, זה שאני לא עוסק בשוטף, ולצערנו, רוב בני אדם נכנעים לשוטף. ומה שאני בא ומאתגר אתכם היום בערב הזה, ובהרצאה הזאת, זה רגע לשים בצד את השוטף שלכם, לשכוח ממנהל הבנק, לשכוח ממה שאתם עושים ביום יום, ורגע להסתכל על העצמי. רק לשים על מיוט מי שזה, אני אומר, אני מאתגר אתכם לצאת רגע מהשוטף שלכם, לצאת מהקטע של מה שאתם ביום יום עושים, ולהסתכל קדימה על הדברים שהם העתיד של העסק שלכם, היציבות שלנו, כי הבנו שאם אנחנו לא נעשה פיתוח עסקי, אז למעשה העסק שלנו באיזשהו שלב ימות. כותב פה רון, בזמן שעובדים אין זמן לעשות כסף. האמת היא שזה משפט נורא מעניין, מי שעובד אין לו זמן לעשות כסף, אבל זה מגיע מהעולם של ההכנסות הפסיביות, המשפט הזה. אבל ללא ספק מי שכל היום טבוע בריצה הזאת אחרי הכסף, לא מספיק לפתח את העסק שלו. בסדר, אני מפחד ממשפטים כאלה של כשעובדים אין זמן לעשות כסף, כי זה משפטים של סוג של שרלטנות בעיניי. לא שאתה שרלטן חס וחלילה, אלא זה משפטים כאלה של תתעסקו רק בפסיבי או רק בזה ובהשקעות. לא, אני חושב שכן צריך לפתח את העסק. כן צריך ליצור איזה משהו כזה, אבל בהחלט חייבים כל הזמן להתעסק גם עם רכיב של האתגרים שלי קדימה. עד כמה ומה התמיל, כל אחד יש את התמיל שלו. מי שמכיר קצת את הסדנאות ניהול זמן, וזה לא הרצאה על ניהול זמן, ואני לא הולך לדבר איתכם עכשיו על ניהול זמן, אז זה הפעולות שהן חשובות, שמקדמות אותי להשיג את המטרותיי, אל מול, אבל הן לא דחופות. זאת אומרת, זה אותו רבי המספר 2 מפורסם, מי שרוצה להרחיב על זה, אז מוזמן לקרוא את הספר של סטיבן קובי, שיבת ההרגלים של אנשים אפקטיביים במיוחד, הוא מדבר על זה הרבה, או לבוא לאיזה הרצאת ניהול זמן שלי, אבל זה הרביע הזה, זה אותם דברים שחשובים, שמקדמים אותנו להשיג את העסק, לקדם את העסק שלנו, אבל הם לא דחופים. ואז מה קורה? הפעולות האלה כל הזמן נדחות. אנחנו כל הזמן אומרים, טוב, נו, אני אעשה את זה מחר. נו, טוב, בסדר, אתה עמוד נחיתה, אני אבנה מחר. לא יקרה כלום, אז זה יהיה עוד קצת. וכן הלאה וכן הלאה, וזה בדרך כי יש לי איזה לקוח שהבטחתי לו שאני אחזור אל עבוד היום. אז כל השיחה הזאת של פיתוח עסקי נכנסת בסוף גם להקשר של ניהול זמן. כן, אנחנו חייבים כבעלי עסקים, בעיקר ה-one man show, אבל גם בחברות וארגונים, להקדיש הרבה מאוד זמן לפיתוח עסקי. אני את ההרצאה הזאת מעביר גם למנהלים, ואני מראה להם ממש, אני לוקח את היומן של המנהל ואני שואל אותו, כמה פעולות במשך היום, או כמה פגישות וכמה דברים עשית, שהם הפיתוח עסקי של החברה שלך, אל מול הניהול השוטף. ואנחנו מגלים תופעה מחרידה, שכמעט רק 10% זה הפיתוח העסקי. רוב הפעולות של המנכ״לים זה בשוטף, כי גם הם נשאבים לשוטף, יש לנו תכונה כזאת. ככה באימור, בסדר?
מי מכם, באימור כזה, כשאנחנו מסתכלים על הרביע, מי חושב שהזמן שהוא מקדיש לפיתוח עסקי, הוא פחות מדי מאשר הוא היה רוצה? אין אחוזים נורא של כמה זה זמן, אבל זה זמן שאת מרגישה, אין פה מספרים באחוזים, אבל הרעיון הוא שהזמן הזה חייב להיות משהו שיוצר לך כל הזמן וקטור של התקדמות. אומרת צריך, כלומר, מי, אני חוזר על השאלה, מי מרגיש שהוא מקדיש פחות מדי זמן לפיתוח עסקי? פחות מדי, תרשמו פחות מדי, יותר מדי, בסדר? אוקיי, אומר עידן, פחות מדי. אוקיי, היום אגב עידן ואני עשינו פעולת פיתוח עסקי, דיברנו על איזשהו טיול שאני רוצה לעשות, אז זה בהחלט פיתוח עסקי, פחות מוחלט, אומרת אורה, אלי בג'יבריש, פחות, אוקיי. אוקיי, אז באמת, אגב, כי השותף פשוט לוקח אותנו. עד כאן רגע למה צריך, עד כאן למה זה חשוב, אבל אוקיי, בסדר, עכשיו בוא, בתכלס, בואו נדבר מה זה פיתוח עסקי. עד עכשיו בלבלתי לכם את המוח על למה זה חשוב, זה, גם שיחקתי איתכם קצת בצ'אט, אבל בואו רגע ננסה להבין מה המרכיבים של פיתוח עסקי, ובאמת איזה דברים חשוב שכל אחד מאיתנו יעשה בפיתוח העסקי. אני מראש מזהיר, מכיוון שההסתכלות שלי כמי שמלווה חברות היא מאוד מאוד רחבה, אז זה אומר שלא כל הפעולות וכל הדברים שאני אגיד מתאימים לכולם. מה זה אומר? זה אומר שאני אציג לכם פה ארסנל של דברים, שזה המשמעות שלהם, זה פיתוח עסקי, וכל אחד עכשיו צריך להסתכל בתוך הדבר הזה, כן, יעל, אני אדבר על לינקדאין, בתוך הדבר הזה הוא יבוא ואני צריך לבנות את הדברים שמתאימים לי. הנושא הוא פיתוח עסקי באמצעות, למי ששואל בצ'אט, פיתוח עסקי באמצעות לינקדאין, אבל קודם כל אני חייב להגיע למה זה פיתוח עסקי ואיך בונים אותו. אז כמה אסטרטגיות של צמיחה ושל מוצרים חדשים, כי בסוף אני ארצה ליישם אותם בלינקדאין. אז האסטרטגיה הראשונה שהרבה מאוד אנשים עושים זה לאתר צרכים בקהלי היעד שלהם, למפות מה הארגון עושה, ולפתח מוצרים חדשים או שירותים חדשים. עכשיו פה יש שתי אופציות. אופציה ראשונה זה לקחת עכשיו את המוצרים הקיימים והשירותים הקיימים ולשדרג אותם, ואופציה שנייה למעשה זה לקחת עכשיו ולפתח מוצרים חדשים. מפה מה הם גוזרים? הם בסוף גוזרים הגדלת נתח שוק, שזה יותר דברים לקהל הקיים שלהם. זאת אסטרטגיה אחת של פיתוח עסקי, הרבה מאוד חברות אוהבות לעבוד בשיטה הזאת, למה? כי בדרך כלל הן נמצאות במוכר שלהם. אם אני אקח את זה אחרי זה לתוך רשת הלינקדאין, אז הם יישארו באותו קהל כל הזמן, הם לא יפתחו לדברים חדשים. יש לזה יתרונות, יש לזה חסרונות, פיתוח מוצרים חדשים בדרך כלל, זה עלויות גבוהות וסיכון גבוה, אל מול שדרוג הקיימים שזה חיסכון. הבעיה העיקרית באסטרטגיית פיתוח העסקי הזאת היא למעשה שמה שקורה לאנשים שהם נשארים פחות או יותר באותם קהלי יעד, ואם יש להם איזושהי בעיה, הם לא יוכלו לרוץ קדימה. אסטרטגיה שנייה, או אסטרטגיה שנייה, זה ליצור לעצמי קהלים חדשים. מה זה אומר? ופה יש לכם איזשהו תבנית של כל ההסתכלויות על קהלים, ובתוך ההסתכלויות האלה, מה יוצר לי צמיחה? אז אחד, אני יכול, כמו שדיברנו קודם, להעמיק פעילות לקהלים קיימים, אני יכול לפנות לקהלים חדשים, אבל זה לא המעניין. המעניין הוא הדבר השמאלי ביותר, שזה הרחבת פעילות לשווקים חדשים, לקהלים חדשים. אני רוצה להגיע ולפתח את העסק שלי, להצמיח אותו לתוך מקומות חדשים, ומה שזה מצריך, זה איתור קהלי יעד חדש, וכל הזמן לעסוק באיזשהו סוג של צייד, של לפנות לאנשים חדשים. בעולם ה-B2B, הדבר הזה הוא בעייתי מאוד, מכיוון שקהלי היעד בדרך כלל הם קשים להגעה. מי שמכיר את כל התיאוריות של מחסום המזכירה וכן הלאה, לא פשוט, ובעיקר כי תהליכי הבנייה של קהלים והגעה לקהלים חדשים בעולם ה-B2B הוא מחייב יצירת אמון מאוד גבוה וכן הלאה. אם אני לוקח עכשיו את מה אופטימלי,
בהקשר של אסטרטגיות פיתוח עסקי, אז למעשה אני צריך לבצע בעסק שלי שתי פעולות במקביל. אחד, לקחתי רק את השמאל של הרחבת פעילות לשווקים חדשים ואיתור קהלים חדשים, לפתח כל הזמן מוצרים חדשים, ואם אני מצליח ליצור ביחד גם את זה וגם את זה, זאת אומרת, אם אני מגיע לסיטואציה שבה גם יצרתי קהלים חדשים, וגם אני כל הזמן יוצר דברים חדשים, מוצרים ושירותים חדשים, אז אני יכול לפתח את העסק שלי בצורה טובה ואיכותית. אני פותח סוגריים, את כל עבודת הפיתוח העסקי ב-B2B, וההגעה לקהלים חדשים, או את רוב העבודה, אני אעשה בלינקדין, ואני אראה לכם איך אני עושה את זה. מכאן אני אלך ללינקדין ואני אבנה את זה. זאת אומרת שהרכיב הצהוב כולו יושב על הלינקדין שלי. הוא יושב, או אני אקרא לו, לא רוצה להגיד כולו, אבל רובו יושב על הלינקדין שלי. לעומתו, מה שאני אעשה בכל מה שקשור לפיתוח מוצרים ושירותים חדשים, וכן הלאה, אני אעשה עבודה פנימית, ואני אשווק את זה ואני אעביר את המסרים בלינקדין. זאת אומרת שבאסטרטגיית הפיתוח העסקי שלי, מה שקורה בלינקדין, שהלינקדין הופך להיות גם המנוע לאיתור קהלים חדשים, וגם המנוע לשיווק אליהם. זאת אומרת, יש פה שני רכיבים למעשה שיושבים על לינקדין. מה כן אני צריך תמיד לעשות? שיהיה לי איזושהי זרוע אצלי שתפתח מוצרים ושירותים חדשים. זאת אסטרטגיית פיתוח העסקי שלמעשה גם אני נוקט בה המון זמן, וגם אני בחברות שאני מלווה אני נוקט ואני עושה. אם אני לוקח את כל מה שדיברנו בסוף לשקף אחד, אז זה מה שאני עושה. אחד, יוצר קהלים חדשים, פחות משנה אם זה יהיה מוצרים שלנו או מוצרים חדשים, ואני כל הזמן מאתר הזדמנויות במרחב. זאת אומרת, אני כל הזמן צריך ליצור איזשהו סנסור, משהו שכל הזמן יסתובב, נקרא לזה במרחב, ויחפש הזדמנויות. איפה אני יכול למצוא את ההזדמנויות האלה? ברשת הלינקדין. למה? כי זאת רשת שבאים לעשות את העסקים, ואנשים כל הזמן שם כותבים על מה שהם עושים. אם אני אהיה מספיק רגיש, אני אוכל גם את רכיב ייצור ההזדמנויות שלי לעשות בלינקדין. וכמובן לפנות וכן הלאה. אז אם אני רגע מסכם, יש לכם פה בשקף, את מה אני הולך להביא לתוך הלינקדין שלי. זה לאתר קהלים, להציע ולחפש הזדמנויות. זה שלוש דברים שלמעשה הלינקדין משמש אותי כמעט לכל כמעט ביום יום. או למעשה ביום יום. שאלות רגע עד כאן, אם אתם רוצים לשאול, מבחינת הפיתוח עסקי וכן הלאה, כי אנחנו נרוץ הלאה. אני רציתי לשאול משהו. האם אתה חושב שלכל עסק מתאים הלינקדין, או שיש עסקים שהלינקדין יותר טוב עבורם? הלינקדין מתאים לעסקים שקהל היעד, הקהל היעד שלהם זה עסקים אחרים. B2B מה שנקרא. זאת אומרת, אם קהל היעד שלי הוא עסקים אחרים, הלינקדין מתאים לי. במידה וקהל היעד שלי הוא לא עסקים אחרים, הוא לא מתאים לי. זאת אומרת, הלינקדין לא מתאים לי. אני אדבר אחרי זה על מיינדסט של רשתות. ברמה העקרונית, כן, יגידו לי שאנשים נמצאים, אבל לא. אם הלינקדין הוא רשת שבא, ואני תכף מדבר על זה, בא לשווק B2B לעסקים אחרים. היא לא רשת שנועדה כמו הפייסבוק, לדוגמה, לפרטיים. את לא תראי את השיחה הזאת בכלל בה. תכף אני אדבר אליה, אז תביני גם למה. שם המשחק, אחד, איתור קהלים, הרחבת רשת קשרים עסקיים, יצירת תהליכי שיווק ומערכת. מה זה אומר? שכל הדבר הזה בסוף ייכנס לי לאיזה משהו שהוא פעולות מאוד מאוד פשוטות, שאני יכול לעשות ולהגדיל כל הזמן את האנשים שאני פועל איתם. אם אני נמצא בעולם ה-B2B, אם אני נמצא בשיווק לעסקים אחרים, אני חייב שהקהלים החדשים והקשרים העסקיים שלי יהיו מעולם ה-B2B. קשה מאוד, ואני אגיד פה, נכון, אנשים יגידו לי, כן, אני יכול להיות שגם הגננת בעלה הוא המנכ״ל של חברה. התשובה היא נכון. אבל זה לא הנפוץ, זה לא הקשר שאני יכול ליצור איתו סיסטם.
אז אני אפגוש אותה פעם אחת ואנחנו נדבר, והיו לי כמה קשרים כאלה שהתחילו משיחה עם איזה מישהו, ואז הגיע לי שהבן בן או בת הזוג הוא באמת בכיר בחברה ונוצר קשר, אבל זה לא סיסטמטי. אם אני רוצה לעבוד בצורה סיסטמטית, אני חייב להיות באקוסיסטם שהיא B2B, שהיא של עסקים. האקוסיסטם הווירטואלי היום בתוך הרשתות זה הלינקדין. לעומת נגיד פייסבוק שהוא איזשהו משהו שונה. נטוורקינג, עולם הנטוורקינג, שיתופי פעולה, שגרירים, מיתוג, בנייה, שיווק וזה, הוא היום אחד הדרכים הגדולות והעיקריות שעליהם אני בונה את הפיתוח העסקי שלי. זה מאוד נוח, אנשים משווקים אותי, מחברים לי אנשים, חיבורים עסקיים, פותחים לי דלתות וכן הלאה. כאשר כשאני מסתכל על רשת הלינקדין, את רוב הקשרים המשמעותיים שיצרתי, יצרתי בלינקדין. אתמול דיברתי עם הבעלים של גלידה, של גולדה, בעקבות פוסט שכתבתי. פניתי ל-CMO של בנק הפועלים וכן הלאה. הכל דרך הלינקדין, והרבה מאוד מהחיבורים העסקיים מבוצעים בלינקדין. אוקיי, אז למי שדאג, כן, מדברים על לינקדין. הנה, הגענו ללינקדין. כל מה שעכשיו עד עכשיו עשינו זה איזושהי הקדמה להבין מה בכלל אני מחפש בלינקדין. לינקדין, ההגדרה שלה היא רשת חברתית עסקית. למה אני אומר את זה? אני אומר את זה כי חשוב לי להבין את שתי המילים האלה. חברתית, באנגלית זה social. אנשים מגיעים ללינקדין כי הם רוצים ליצור קשר. הם רוצים שיהיה להם סושל, שיהיה להם קשרים, הם רוצים לדבר, הם רוצים להגיב, הם רוצים לכתוב. זה סושל, זה רשת חברתית. עסקית, האישו, הנושא בלינקדין הוא עסקי. זה לא פייסבוק, אני אחרי זה אדבר גם על השיטת עבודה שהיא שונה לגמרי בין לינקדין לפייסבוק. זה לא פייסבוק שבהם אתם תראו סרטונים, אני לא רוצה להגיד סתמים כי הם חשובים, כי אנשים רואים אותם, אבל שלא קשורים לעסקים. זה לא טיק טוק שבו בתוך הבליל אתם תצטרכו לחפש ולדלות את העסקים. יש שם עסקים. זה לא אינסטגרם שגם פה יש הרבה מאוד בליל, ובתוך הבליל הזה אתם צריכים למיין את העסקים. כשאתם מגיעים ללינקדין, הנושא הוא עסקים. בן אדם לא נכנס ללינקדין, אלא אם כן הוא רוצה עכשיו ליצור חיבורים עסקיים. למה זה חשוב? זה חשוב כי בלינקדין, לדוגמה, בניגוד לפייסבוק, אתה יכול לפנות לבן אדם, אתה יכול לשלוח לו הודעה, אתה יכול לדבר איתו, אתה יכול להגיב אליו. יש פה את אורנה, הקשר ביני לבין אורנה הוא דרך הלינקדין, וכשהתחלנו לדבר, זה היה ברור לנו שהמטרה שלנו היא קשורה איכשהו לעסקים. כן, מהירה פה, נועה, נכון, חיבורים לתעסוקה למחפשי עבודה, תכף אני אדבר מי נמצא, אז אנחנו נראה. אם אנחנו שמים רגע לינקדין אל מול פייסבוק, הלינקדין הוא יותר במרחב של ה-B2B, הפייסבוק הוא במרחב של ה-B2C, B2B, business to business, עסקים שמוכרים לעסקים אחרים, B2C, business to consumer, זה עסקים שמוכרים לפרטיים. זאת אומרת, האוריינטציה של הפייסבוק היא יותר פרטיים. האוריינטציה של הלינקדין היא יותר עסקים. למה זה חשוב? זה חשוב בגלל ה-state of mind. ואני פה חייב לפתוח נושא, כי בהקשר קצת של הטיק טוק, אבל הוא מאוד מודגש בלינקדין. מה שחשוב זה לא האם קהל היעד שלכם נמצא בפלטפורמה. זה לא משנה. המנכ״ל נמצא גם בפייסבוק. יכול להיות שהוא אפילו נמצא גם בטיק טוק. יכול להיות שהוא גם באינסטגרם. זה לא מה שקובע. מה שקובע זה גם ההימצאות שלו, אבל בעיקר ה-state of mind שלו כשהוא נמצא ברשת. האם אותו מנכ״ל כשהוא נכנס לפייסבוק, הוא ב-state of mind של חיבורים עסקיים. האם אותו מנכ״ל שהוא נכנס לטיק טוק, בסדר, ומדלג שם בין הסרטונים, הוא ב-state of mind של לחפש עכשיו עובד. בסדר? אני בכוונה אומר, נתנו פה את הדוגמה של מחפשי עובדים. והתשובה היא שברוב הרשתות,
ה-state of mind הוא לא עסקי. עוד פעם, של הגולשים, לא של מי שנכנס לפרסם, אלא של הגולשים, של מי שקורא אותנו, את מי שנכנס. זה בולט מאוד, לדוגמה, מנהלות משאבי אנוש, מי שפה, קהל היד שלו זה מנהלות משאבי אנוש, כשאתה פונה אליהן בפייסבוק, הן כועסות. למה אתה פורץ אליי למתחם הפרטי שלי? נכון, כי ה-state of mind שלה, כשהיא נמצאת בפייסבוק, זה פרטי שלה, תמונות של הילד מהגנון וכן הלאה, וזה מאוד, אגב, זה בסדר גמור. היא שמה, כי זה פרטי שלה, זה הפרופיל שלה. בלינקדין זה הפוך. ה-state of mind הוא עסקי. כשהיא נמצאת בלינקדין, היא תיכנס, היא יודעת שכשאני פונה אליה זה בענייני עסקים, זה לא בשום עניין אחר, היא יודעת שאם אני מגיב לה, זה מענייני עסקים, זה ממופה לפי עסקים, הכל הוא state of mind של עסקים. ואם אתם מחפשים ורוצים ליצור פיתוח עסקי באמת איכותי, לינקדין הוא המקום. וחשוב להבין את הדבר הזה, אני בחודש האחרון התעסקתי בהמון, באם נכון לי או לא נכון לי להיות בטיקטוק, כי אמרו לי כן, אבל יש לך שם חשיפה. אני קלטתי, נכון, יש לי חשיפה, אבל בסטייט אוף מיינד לא נכון. בלינקדין יכול להיות שתהיה לי חשיפה יותר נמוכה, אבל היא בסטייט אוף מיינד הנכון, ואז אני אמיר יותר, כי שם המשחק הוא איך אני יכול להאמיר. אם אני רגע נכנס לאיזה סוג מנוי, כי אנשים כל הזמן שואלים אותי, טוב, אז איזה מנוי לעשות? יש כמה סוגים של מנויים בלינקדין, המנוי הבסיסי הוא חינמי, אני יכול להגיד לכם ש-90% מהאנשים שאני מכיר ועובדים עם המנוי החינמי, ועובדים, ובאמת עושים את הדברים שאני מלמד בסדנאות שלי, יוצרים תוצאות מדהימות. יש אומנם פיצ'רים שלא עובדים להם, חלק אפשר לעקוף, חלק לא, 80% בישראל, זה סקר שאני עשיתי, נמצאים בלינקדין במנוי חינמי. יש מנוי פרימיום, העלות שלו היא סדר גודל של $70 בחודש, לא זול, אני עובד עם מנוי פרימיום, אני לא עובד עם נביגייטור, אני עובד עם מנוי פרימיום, שהוא מנוי שיש לו אופציות יותר טובות, העלות שלו $70, לכל מי שמתחיל בלינקדין, אין שום סיבה לעשות את המנוי הפרימיום, אתם יכולים להתחיל במנוי חינמי, זה בסדר גמור, הכל בסדר. מי שיוצא ויראה שזה מביא לו לידים ועבודה, אז כמובן לעשות את מנוי הפרימיום. Sales Navigator זה מערכת שיווק ומחירות באמצעות הלינקדין, מנוי יותר יקר, משמש בעיקר לחברות וארגונים שיש להם צורך בהרבה מאוד לידים ובמיון ובמעקבים, רוב האנשים שנמצאים פה זה לא רלוונטי עבורם. כולל אני אגב, זאת אומרת אני בחנתי האם ללכת לזה ואני הבנתי שזה לא שווה. אז זה רגע להבין רגע את זה, איזה מנוי כדאי לעשות. מי נמצא בלינקדין? קודם כל בעלי תפקידים בחברות, הלינקדין, אני אספר קצת את ההיסטוריה ואז יבין לכם מה קרה פה. הלינקדין בהתחלה כשהיא הוקמה, היא הוקמה כסוג של רשת, נקרא לזה הייטק וכן הלאה, חיפוש עבודה וכן הלאה, ועד לפני שנתיים היא גם הייתה מאוד מאוד ממותגת ככה, כמשהו שהוא באנגלית, להייטק, לחיפוש עבודה, יש פה גם הרבה מאוד מהעולם הזה, ולעסקים כמונו רגילים אין מה לחפש בלינקדין. לינקדין עובר בשנתיים האחרונות, לא רק בהקשרים של הקורונה, עוברים שינוי מאוד מאוד משמעותי, והיום יותר ויותר חברות נקרא לזה רגילות, לא הייטק, כבר נמצאות שם, יש שם הרבה מאוד דברים. הנושא של השמה הוא מאוד מאוד משמעותי בלינקדין, אבל הוא לא העיקרי, זאת אומרת יש הרבה מאוד דברים שהם כבר לא קשורים להשמה, הזדמנויות עסקיות, חיבורים עסקיים, האווירה היא גם כזאת. זאת אומרת, זה לא רק מחפשים אנשים וכן הלאה, למרות שהשמה הוא מאוד משמעותי, יש לו גם מנוי מיוחד, יש אנשים רגילים, והיתרון המרכזי של הלינקדין שהיא ממופה, מה זה אומר? שכל בן אדם שם נושא איתו תיוגים של באיזה חברה הוא עובד, באיזה תפקיד, מה הוא עשה קודם, לפי תפקידים מאוד, ואז אני יכול למעשה לפלח את זה. אם אני ארצה ואני אראה לכם אחרי זה, אני אגיע ל-CMO, שזה האחראי על השיווק, מנהל השיווק של חברה, אני יכול לפלח ולהגיע עד לרמת החברה הבודדת.
ואני יכול בתעשייה וכן הלאה. זאת אומרת שהרשת מאפשרת לי למעשה לפלח לפי תפקידים, לפי נושאים, לפי תעשיות, כמעט כל דבר, תלוי גם אגב בסוג המנוי, אבל גם עם המנוי הרגיל אפשר להגיע לתוצאות יפות מאוד. בניגוד לדוגמה לפייסבוק, שבהם האנשים הם מקשה אחת, אתה לא יודע להביא את כל מנהלות משאבי האנוש, אתה לא יודע להביא את כל המעצבות וכן הלאה. פה אתה יודע ממש לפלח אותם. רוב העבודה שלנו תהיה למעשה פילוח של קהלי היעד והגעה אליהם דרך הלינקדין. זה יהיה רוב העבודה. כותבת פה אורנה שהגדילה ושטאפים וכן הלאה. איזה כיף לשמוע. ואני לא לימדתי את אורנה, אני למדתי דווקא ממנה הרבה דברים. הרעיון, או איך, מה המבנה של רשת הלינקדין. אז אתם זוכרים, פעם היינו הולכים לכנסים, אז פעם, אתם יודעים, לפני הקורונה, עכשיו אגב חזרו, הכנסים חזרו, עד הגל הבא. אז הלינקדין בנויה כסוג של, סוג של אולם אירועים. מה זה אומר? באנו לכנס, אז היו כאלה שאני הכרתי אותם וכן הלאה, היו כאלה שהכירו את מי שאני מכיר, ובעולם העסקי בדרך כלל אם אני מכיר, אם אני רוצה לחבור או לדבר עם מישהו שהוא מכר של מכר, אז אני משתמש בבן אדם. ובהתאמה למעשה מה עשו? פיצלו את הלינקדין, זאת אומרת זאת רשת חברתית מאוד מאוד גדולה, שבכל כל אחד מחולק יחסית אליי בשלושה מעגלים. מעגל ראשון הוא נקרא באנגלית first, מן הסתם, בסדר? זה אותם אנשים שאני מחובר אליהם, במקור זה אמור להיות מכיר ברמה האישית, ככל שאתה מתקדם בלינקדין, אז זה פחות ופחות אתה מכיר ברמה האישית, אבל ההתחלה היא ברמה האישית, ומי ש... ואני כל הזמן ארצה להתחבר אליהם, תכף תבינו גם למה, מעגל שני זה האנשים שהם הפרסט של המעגל הראשון שלי, זאת אומרת החבר של החבר שלי, והמעגל השלישי זה החבר של החבר של החבר, שזה אגב נגיד אצלי שיש לי 17,000 מעגל ראשון, אז המעגל השלישי הוא כבר מטורף, הוא כבר לא רלוונטי כמעט לעבודה, אבל מה שקורה פה או כל הרעיון, זה, אני כותב את זה פה, מכיר את החבר שלי ואת החבר של החבר ואת החבר וזה, אולי עם אחד מהם אני אוכל לעשות עסקים. זאת אומרת שהרעיון הוא שברגע שאני כותב ומישהו במעגל הראשון שלי מגיב, מי שרואה אותו זה המעגל הראשון, שאת התגובה זה המעגל הראשון שלו, שזה המעגל השני שלי, ואז אני נחשף ליותר ויותר אנשים. כל הסיפור שלנו יהיה למעשה להיחשף לאנשים שאני לא מכיר. הרי אמרנו באסטרטגיית הפיתוח העסקי שלי, אני רוצה להגיע לקהלים חדשים. אם אני רוצה להגיע לקהלים חדשים, מה אני עושה למעשה? אני מנסה שהמעגל הראשון שלי יגיב, אני עושה הרבה פעולות שמטרתן שהמעגל הראשון שלי יגיב, אני מגיב במעגל הראשון שלי, ואז המעגל הראשון שלהם, שזה המעגל השני שלי, רואה. אם אני אגיב לאנשים הנכונים אצל קהל היעד שלי, אני אתחיל להיחשף לקהל יעד חדש, או לקהלים חדשים שהם בתוך קהל היעד שלי. זה כל הקונספט של הלינקדין. ברגע שמבינים את הקונספט הזה, של המעגלים ומי מתחבר למי וכן הלאה, מבינים כמה דברים. הראשון, ופה רגע צריך גם להבין, אני אוסיף עוד משהו, במעגל הראשון, אני רואה את פרטי ההתקשרות, אני יכול להתכתב איתם, גם ללא מנוי. במעגל השני, אני יכול לראות את הפרטים שלהם בפרופיל, אין לי את הפרטים מתקשרות, נגיד טלפון, מייל. במעגל הראשון, ב-99% מהמקרים, אני רואה את המייל של הבן אדם, אני רואה את הטלפון שלו, את אתר האינטרנט, ערוץ היוטיוב, את כל הפרטים שלו. ואנשים כותבים, ובלינקדין אגב יש משהו נורא מעניין, בדרך כלל אנשים רושמים את המיילים הפרטיים שלהם, ולא המייל בעבודה, שזה מאוד עוזר, כי אז אפשר להתכתב איתו ברמה האישית. מעגל שני, אני יכול לראות את הפרופיל, אני לא יכול להתכתב איתו אם אין לי מנוי, אם יש לי מנוי, אז אני גם יכול להתכתב איתו באמצעות, זה נקרא אינמייל, שזה מייל בכסף, שזה חלק מהמנוי.
מה יהיה הרעיון שלי? הרעיון שלי, אני רוצה להשיג את פרטי ההתקשרות, ולכן אני כל הזמן ארצה להביא אותם למעגל הראשון שלי. זאת שיטת העבודה. עכשיו מה שאני אסביר, ותכף גם נראה את זה בזה, זה למעשה איך אני עושה את זה. אז דיברנו שיש לי כמה מעגלים, אז בשלב הראשון למעשה, או שיטת, בשלב הראשון, אני תכף אסביר את ההבדל בין קונקט ל... אני אסביר, לפולו. בשלב הראשון, יעל, אני אסביר את זה כשאני אכנס ללינקדין, ואם אני יפספס, אז תשאלי עוד פעם. אבל אני אסביר את זה, זה משהו בהדגמה שאני עושה. בשלב הראשון למעשה, אני רוצה ליצור פרופיל ממגנט. מה זה פרופיל ממגנט? זה פרופיל שברגע שיכנסו אליי, יבינו שאני באמת, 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 בן אדם ששווה לעבוד איתו. מה אני עושה? ואחרי זה, למעשה, אני מרחיב את רשת הקשרים שלי, על ידי פנייה לקהלי היעד שלי. והתחברות אליהם כל הזמן. זאת אומרת, אני כל הזמן, אני אגיע בפיתוח העסקי מקהל היעד שלי, עשיתי עבודה מקדימה. כן, אני אחרי זה, אני מדבר אחרי זה על ההבדלים בין פייסבוק לזה. אני עשיתי עבודה מקבילה, אני מבין מי קהל היעד שלי, אני מחפש אותו ואני אראה לכם איך אני ממש מחפש, אני אפנה אליהם וכל הזמן אני ארחיב את רשת הקשרים שלי. זאת אומרת, שאם אני בהתחלה התחלתי עם מספר קטן של פרסט, המטרה שלי תהיה להגדיל כמה שיותר את הפרסט שלי, על ידי איתור בעלי תפקידים רלוונטיים, והכנסה שלהם למעגל השני, הראשון. זאת אומרת, אני עובד למעשה על הסקנד שלי כל הזמן, כי אני מחפש קהלים חדשים, אנשים חדשים. אני מגדיל את הפרסט, אני עובד על הסקנד, אני מחפש אותו, אני ממפה אותו כל הזמן, באמצעות מנוע חיפוש, ואני מתחבר אל האנשים כדי להעביר אותם לפרסט שלי. ברגע שהם יהיו בפרסט שלי, אז קודם כל הם ייחשפו אליי, הדבר השני שיקרה זה שיהיה לי את פרטי ההתקשרות אליהם, אני אוכל לכתוב להם, אני אוכל לתת להם הצעות ערך. זה השלב הראשון. השלב השני, אני יוצר אינטראקציות איתם. אני כותב בקבוצות עניין מקצועיות, אני מעלה תוכן, אני מעלה ערך מקצועי, המטרה שלי פה היא להפוך לאוטוריטה. המטרה שלי זה שתבוא מישהי כמו אורנה ותכתוב לי בצ'אט, אתה מאסטר, ואני לא משלם לה. עוד דקה היא תוציא לי חשבונית אבל. בסדר? המטרה שלי שאנשים יבינו שאני מאסטר במה שאני עושה. אני אתן פה דוגמה לקבוצת עניין מקצועית שהיא מדהימה, ואני ממליץ אגב לכל אחד מכם להירשם. יש קבוצה בשם לינקרס בלינקדין, אני מקליד לכם עכשיו באנגלית, זה לינקרס, זה מאוד ברור, כאילו, לינקרס באנגלית, לא יודע, הוא לא כותב באנגלית, לינקרס תעשו באנגלית, כמו לינקדין, לינקרס נרשמים, קבוצת עניין מאוד טובה שמדברת על איך לעבוד בלינקדין. היא קבוצה מקצועית, אני כותב הרבה מאוד בקבוצות המקצועיות, בקבוצה הזאת, אני מעלה ערך, אני מעלה תוכן, ואז מה שקורה זה שאנשים מבינים שאני יודע לינקדין. ואז אני מקבל פניות מאנשים בפרטי על לינקדין, ותעשה לי סדנאות וכן הלאה, ואחת לשבוע בערך נוצרת לי פגישה, הנה, יש כבר גם קישור בצ'אט ללינקרס, ומתוך לינקרס נוצרת לי עכשיו פגישות שמובילות לעסקאות. אני סגרתי אגב מלינקרס כבר 3 עסקאות, אל תגלו למנהלים של הקבוצה, הם יבקשו אחוזים. בסדר? והשבוע הייתי באחד מחברות הלובינג הגדולות בארץ, זה נולד מלינקרס. זה נולד מזה שאני נותן שם הערך, וזה הסיפור של לינקדין. אני יוצר אינטראקציות, אני כותב בקבוצות, אני מעלה תוכן וכן הלאה, המטרה היא להפוך לאוטוריטה, המטרה היא להפוך להיות מומחי תוכן בעולם שלכם, ויש פה אנשים שהם מומחי תוכן, הם מומחי תוכן, הם מומחים, הם מובילים בתחום שלהם ובענף שלהם, המטרה שלי זה שאנשים בלינקדין יבינו את זה. ברגע שהם יבינו את זה, אז יהיה לי הרבה יותר קל. שאלו פה מה ההבדל בין לינקדין לפייסבוק, אני אסביר את זה, זה שקף קצת מורכב, אבל בואו תהיו איתי, ואם יש שאלות, אתם יכולים גם לפתוח מיקרופון ולשאול.
מה קורה בפייסבוק? שיווק, אני מדבר עכשיו רגע על שיווק אורגני בפייסבוק אל מול לינקדין. תבינו, השקף הזה הוא מאוד מאוד חשוב, תשאלו שאלות תוך כדי, מאוד מאוד חשוב שתבינו אותו, כי ברגע שתבינו את השקף הזה, הבנתם את הרעיון של לינקדין. אז תתרכזו, שאלו שאלות, תפתחו מיקרופון אם צריך, כדי שיהיה הכל. איך עובד שיווק אורגני בפייסבוק? אני לא מדבר על ממומן, על אורגני. הוא, שיווק בפייסבוק עובד בשיטת המשפח השיווקי. מה זה אומר משפח שיווקי? משפח שיווקי בא ואומר שאני יוצר סוג של זרם של לידים, של פניות, של אנשים שמעוניינים בשירות שלי, ובדרך כלל זה במשהו ספציפי. מתוך הזרם הזה אני ממיין ועושה תהליך של סינון, יוצר איזושהי אמרה, שממנה בסוף אני אסגור עסקאות. זה מה שנקרא משפך שיווקי. אגב, ההרצאה הזאת נרשמו 91, כרגע נמצאים 41, הייתה פה אמרה, היה פה משפך שיווקי. מתוך ה-91 הגיעו אליי 41. כבר יש לי איזושהי אמרה. אגב, זה אחוז מאוד גבוה, 50% גם זה גבוה מאוד, בעיקר לאור העובדה שאני גם באתי ואמרתי שמי שרוצה להירשם לקבל הקלטה זה גם, אז זה אחוז מאוד גבוה. אבל זה אמרה, זה משפך שיווקי. מה הבעיה של משפך שיווקי? בעיה של משפך שיווקי שהיא בדרך כלל מחייבת אותנו להתעסק עם הרבה מאוד פניות, לאט לאט זה מומר, ואני צריך סיסטם שמטפל בפניות. אני צריך לבנות מערכות של דיבור, אני צריך לבנות מערכות של, אני צריך לעשות וובינרים מאוד גדולים כדי להביא הרבה מאוד אנשים, אני צריך ליצור את המשפך הזה. איך אני מיוצר אותו בפייסבוק? אני כותב פוסטים, בין אם זה יהיה בקבוצות ובין אם זה יהיה בפרופיל שלי, והליבה של הפרופיל שלי זה הפיד, זה מה אני כותב בפרופיל, זאת הליבה, כי הפיד מניע לפעולה, והוא זה שיוצר את הטריגר של האנשים לפנות אליי, לא לפנות אליי, להגיע למוצר שהצעתי, הם נכנסים למשפך השיווקי, ואז מתקיים תהליך מחירה. אתם רואים את זה המון בפייסבוק, מי רוצה זה? אגב, אתם ראיתם, חלקכם ראה את מה שאני עשיתי, כששיווקתי בפייסבוק את הסדנה, את ההרצאה הזאת, שאלתי, מי רוצה לקבל הרצאה בנושא איך לבנות משפך שיווקי, איך לעשות פיתוח עסקי באמצעות לינקדין. אנשים כתבו לי, אני שלחתי להם את הקישור, הנעתי אותם לפעולה, יצרתי משפך שיווקי, חלקם אגב נרשמו, חלקם לא. במקרה הזה ההרצאה פה היא חלק מהמשפך השיווקי שלי. בסוף ההרצאה אני אציע לכם איזה משהו, זה משפך שיווקי. שאלות רגע לגבי פייסבוק, איך זה עובד? תזכרו, הליבה זה הפיד, מניעים לפעולה באמצעות פוסטים, כתיבה, בין אם זה יהיה על הפיד ובין אם זה יהיה בקבוצות, יוצרים משפך שיווקי ומשם הולכים לתהליך מחירה. לינקדין לא עובדת ככה, נקודה. לינקדין, המטרה בלינקדין היא לא ליצור משפך שיווקי. המטרה בלינקדין היא ליצור רשת עכביש. ולוקח הרבה מאוד זמן, ואני מדגיש את זה מכיוון שרוב האנשים שעבדו ועשו בפייסבוק, שיווק אורגני בפייסבוק, הם באים ללינקדין ומנסים לעשות את המשפך. ואחרי זה הם באים אליי ואומרים לי, קובי, אבל זה לא עובד לי. לא עובד לי לינקדין, אני לא מקבל פניות מלינקדין. נכון, כי בלינקדין לא מוכרים, לא בצורה ישירה. בלינקדין לא מפעילים משפחי שיווק, בלינקדין מפעילים רשת עכביש שמטרתה ליצור סוג של אוטוריטה, שאז אנשים יפנו אליך. הפניות אליך, הם אליך. אוטוריטות לא פונים לאנשים, תכף אתם תראו פה פניות יזומות, אני אסביר לכם מה זה. אוטוריטות לא פונים לאנשים, אנשים פונים לאוטוריטות. הם מבקשים שהם יבואו אליהם, הם מבקשים את השירות. וזה בדיוק הסיפור של הלינקדין. אתה צריך להשקיע הרבה מאוד במיתוג שלך, בברנדינג, בפרופיל, בערך שאתה נותן וכן הלאה, לאתר כל הזמן כעלי יד ולהרחיב את הרשת שלך,
לכתוב ערך בקבוצות ולהגיב וכן הלאה, כדי שבסוף ייכנסו לפרופיל שלך. ברגע שנכנסים לפרופיל שלך, הם חייבים לראות פרופיל של אוטוריטה. זאת אומרת, שמה שיהיה לנו מאוד מאוד משמעותי, זה פרופיל עם הרבה מאוד בשר. בלינקדין ממש לא מעניין מה כתבת, כמעט לא מעניין מה כתבת בהודות. זה לא רלוונטי כמעט. מסתכלים על הפיד שלך, מסתכלים על הפוסטים שלך. בלינקדין, כשיכנסו אליך, ייכנסו בעיקר לראות את הפרופיל שלך. ייכנסו בעיקר לראות מה עשית, מה התפקידים. אני תכף אראה לכם את הפרופיל, אתם תבינו שיש שם המון דברים. והמטרה של כל הכתיבה וכן הלאה, היא למשוך אנשים, כמו רשת הכביש, אל הפרופיל שלי. זה עובד שונה לגמרי. מי שמנסה לבנות, משפך, אני חוזר על זה עוד פעם, כי אנשים זה הסיבה היחידה העיקרית לנטישה של הלינקדין. מי שינסה לבנות משפחים שיווקים בלינקדין, זה פשוט לא יעבוד לו. מי שיבנה רשת נכונה, פתאום יגלה שאנשים פונים אליו. אני מקבל בין 5 ל-6 פניות ביום בהודעות בלינקדין, של אנשים ששואלים אותי שאלות, דברים וכן הלאה, חלקם בסוף גם מתקדמים איתי לעסקאות. עוד פעולה שעושים בלינקדין, שהיא מאוד מאוד חשובה, בניגוד לפייסבוק, שהיא מאוד פסיבית, העליתי פוסט, אנשים מגיבים, בסדר? אני כמעט שלא עושה הרי פעולות יזומות בפייסבוק, הלינקדין, רוב העבודה שלי חייבת להיות אקטיבית. אני חייב לאתר קהלים, אני חייב לפנות אליהם, אני חייב לכתוב להם, אני חייב לעשות הרבה מאוד פעולות. אני חייב להיות מאוד יוזם, כי הלינקדין היא רשת של יוזמה, היא רשת של כל הזמן אתה חייב לפעול, אני מקדיש ביום סדר גודל של בין חצי שעה לשעה בלינקדין. מי שלא מוכן לעניין הזה, או מי שלא מבין שזה המשחק, אל תיכנסו ללינקדין, כי זה לא יעבוד לכם. זאת השקעה, זה הרבה מאוד עבודה. אבל זה ההבדל, אם אתם רוצים, צלמו את זה, אני גם אשלח לכם את המצגת אחרי זה, אין שום בעיה, כאילו, אני אשלח לכם אותה במייל. אבל זה הדבר החשוב להבין, שזה עולם אחר לגמרי. שאלות רגע על השקף, כי חשוב לי שהוא יהיה ברור, בכלל, על ההבדלים בין פייסבוק לזה. יש? קודם, אני רוצה לשאול את השאלה, יש הבדל בין דף עסקי בלינקדין ובין פרופיל אישי? כן, יש, אני תכף, אני נכנס ללינקדין, אני אראה לכם את זה, כן, יש הבדל בין דף עסקי לבין פרופיל אישי, דף עסקי מייצג חברה, דף עסקי מייצג חברה, ופרופיל אישי מייצג את הבן אדם. המטרה היא ליצור בפרופיל האישי שאתה אוטוריטה, בסדר? והרוב העבודה היא בפרופיל האישי דווקא ופחות בעמוד. העמוד יותר משמש לצורכי החברה. משמש אותך לדוגמה להציג את המוצרים, את הדברים שקורים בחברה שלך וכן הלאה. ממנו אתה תשתף בעמוד הפרטי שלך. אבל את כל הפניות ואת כל הדברים עושים מהפרופיל האישי. אנשים פחות, אתם עצמאים, תכף אני אסביר הוראה, אנשים שהם שכירים לדוגמה, או בעלי תפקידים בחברות, הפרופיל לינקדין שלהם, האישי, הולך איתם. הם בונים את הקריירה שלהם דרך הלינקדין, תראה את כל התפקידים, עזבו תפקיד, הלינקדין נשאר שלהם, העמוד של החברה נשאר עמוד של החברה, בעמוד של החברה אני אראה מי עובד שם וכן הלאה, בסדר? זה שתי ישויות נפרדות לגמרי. שואלת פה אור השאלה טובה, מצד אחד אתה אומר בעיקר לתת תוכן, יבואו לך כאוטוריטה, מצד שני זה הרבה ליזום, איך זה מסתדר? אז זה נראה לכאורה, את צודקת, זה נראה משהו שהוא סותר. התשובה היא שאחד, אני לא רואה את עצמי עדיין כאוטוריטה, ונכון שמתחילים לפנות אליי, ולכן אני כן צריך ליצור פניות יזומות, והפניות היזומות הן פניות של ערך, הן לא פניות של מחירה. זאת אומרת, גם, אני דוגמה, התכתבתי אתמול עם הבעלים של גלידה גולדה, מי שראה את הפוסט שלי על גולדה ועל המגזר הערבי, בסדר? אז התכתבתי איתו,
בצורה מאוד מקצועית על הסיפור הזה ועל הדעה שלי. לא התכתבתי איתו, וזה הפנייה היזומה. הפנייה היזומה לא הייתה, עדי, קוראים לו עדי, עדי אני רוצה לאמן בגלידה גולדה. לא מכרתי לו. אני יוזם את הפניות לערך. אני יכול להיכנס, לדוגמה, עוד פנייה יזומה, אני אכנס לפרופיל של מישהו, אני רוצה, הוא כתב איזה, נגיד, סתם, אורנה תכתוב עכשיו איזה פוסט, ואני חושב שהיא טועה. אז אני לא אכתוב לה על הפרופיל שאת טועה, אז אני אפנה אליה בצורה יזומה. כשאני אפנה אליה בצורה יזומה, בהודעה, אני אפנה אליה בצורה מקצועית. אני רוצה שאורנה תבין שאני איש מקצוע. ואז דרך זה אני אוכל להתחבר. אני עושה את זה הרבה מאוד בפעולות יזומות, אני קורא פוסט, פונה פרטי, כי אז יצרתי את הקשר. כשאתה הופך לאוטוריטה, אתה פחות צריך את זה. בסדר? אבל אני לא, אני לא רואה את עצמי כאוטוריטה, אז אני גם עושה פניות יזומות. מי שפה ירגיש, באמת אני אומר, זה לא מתוך שחצנות שהוא אוטוריטה, ואנשים פונים אליו, ויראה שהוא פונים אליו, אז אחלה, אז תקטין את הקטע של היוזמה. אבל אורנה תמיד צודקת. גם כשהיא לא צודקת, אורנה צודקת. כמו אשתי. וקובי, עוד שאלה אם אפשר? כן, אפשר, בטח. אני ומומלץ לפתוח בפרופיל אישי על שם של חברה, במקום דאטיסטי. אני לא שומע, לא שומע אותך ברור. אני אומר, ומומלץ לפתוח במקום דאטיסטי אל הפרופיל אישי על שם של חברה. אתה אמור לעבוד, אתה עובד גם עם פרופיל אישי וגם עם דף חברה. אם אתה רוצה לפתוח דף חברה, פרופיל אישי הוא must, דף חברה הוא לא must. בסדר? אני אגב מציע לפתוח את שניהם, אבל ברמה הקוראית... אבל פרופיל אישי על החברה? זאת שאלה. לא, הפרופיל אישי, אני תכף אראה את זה, כשאני אראה את הלינקדאין תבין איך זה נראה. בסדר? אתה יכול לפתוח דף עסקי בלי פרופיל. זה דף עסקי, אני אראה את זה, אני פשוט כשאני מדגים, אני מראה את זה, אז אני... השאלה שלי הייתה, אם אני יכול לפתוח גם את זה על פרופיל אישי, ולא כ... לא בשם שלך, אלא בשם החברה? כן. התשובה היא לא, לינקדאין יסגרו לך את החשבון. הם יזהו שזה לא בן אדם. הם יסגרו לך את החשבון מאוד מהר, הם יעלו על זה. אוקיי. טוב, אני רגע יוצא מהמצגת ובואו נעבור לדבר האמיתי או במילים פשוטות ללינקדאין. רגע. אוקיי. רואים את הלינקדאין שלי? כן, רואים? כן, רואים, רואים. כן, אחלה. אוקיי. נורא קטן אבל. מה? קטן. נורא קטן. רגע, כן, כי אני מקטין. עכשיו יותר טוב? כן, יותר טוב. מצוין, בסדר. אז ככה, אני מה שאני עכשיו הולך לעשות איתכם, אני ממש הולך להסביר על מה זה הפרופיל, איך הוא, איך מעדכנים אותו וכן הלאה. זה לא ברמה הטכנית של, בסדר? של איך מעדכנים וכן הלאה, בשביל זה, את זה אני עושה בסדנאות, אבל רגע שתבינו, רגע, רגע שתבינו את, איך, את המבנה של הפרופיל. אז קודם כל, כשאני נכנס ללינקדאין, השלב הראשון כמובן הוא לפתוח פרופיל, החלק העליון נקרא קאבר, כל העדכונים בלינקדאין, אם אתם רואים פה, יש את העפרונות, אתה לוחץ על העיפרון, אתה יכול לעדכן, זאת אומרת, אני לוחץ על העיקרון, אני יכול לעדכן וכן הלאה. החלק העליון נקרא קאבר, תמונת פרופיל, תמונת פרופיל, כמו שאתם מכירים מרשת, מפייסבוק וכן הלאה. שם, אני כותב תחת שם פרטי בעברית, תחת שם משפחה באנגלית, ואז זה יוצא ככה. ומה שאתם רואים מתחת לשם שלי זה כותר, זה תקציר שלי. התקציר צריך לבוא ולתת את מי אני, מה אני במשפט אחד, כאילו בכמה משפטים קצרים. זה גם מה שעולה בגוגל כשאנשים מחפשים אתכם. ולכן חשוב מאוד שהתקציר יבינו מה אתם עושים וכן הלאה. מתחת לזה יש את הקונטקט אינפו, שזה כל הפרטים,
אני כותב כמה שיותר שלא יהיה חסר דרך למצוא אותי, אז אני ממלא את כל פרטי ההתקשרות איתי. שאלו פה מה ההבדל בין follow ל-connect. ההבדל בין follow ל-connect קשור למשהו שנקרא creator mode. מה זה creator mode? creator mode זאת אופציה בתוך לינקדין, שבאה ואומרת למעשה לאומה, לרשת, לרשת הלינקדין, שימו לב, האיש הזה הוא יוצר ערך, הוא יוצר תוכן, ולכן כדאי לכם לעקוב אחריו. ברגע שאני עובר לקריאטר מוד, אני למעשה, אם תשימו לב פה, כתוב talks about, וכתוב פה על מה אני מדבר. אתם רואים את זה? יש? תכתבו לי בצ'אט אם אתם רק רואים את זה. רואים. אוקיי. אז ברגע שאני עובר לקריאטר מוד, הוא אומר על מה אני מדבר. בסדר? זה בהגדרות. אז אנשים יודעים את האשטג הזה שזה יגיע. לגבי השאלה, האם צריך באנגלית, לא חייבים באנגלית, אפשר גם בעברית, תלוי בקהל היעד שלכם. רוב האנשים נכנסים ללינקדין גם מהמובייל, ואני לא יודע את הסטטיסטיקה המדויקת, אני מעריך, בסדר? שזה בערך 50-50. אני אסביר גם למה, מכיוון שבלינקדין, הלינקדין בניגוד לפייסבוק וכן הלאה, אנשים נכנסים בשעות היום, בשעות העבודה. אז מנהלים, ומצאתי הרבה מאוד פעמים, מנהלים פשוט מהמחשב שלהם, מהלפטופ, נכנסים בשעות העבודה. עם, כמו שהם עוברים מיילים ודואר, אז הם עוברים גם על הלינקדין. בסדר? לא יודע, נועה, למה אגב בדיוק פייסבוק, אבל אני מאמין שזה נכון, כי אני מכיר אותך. אז יש לי פה את ה-talks about, open to work, יש פה את האופציה ו... אומרת, יש פה אופציה למעשה, שמה אני יכול לעשות, להגיד לאנשים שאני מחפש עבודה. האופציה הזאת, וחשוב להכיר, היא נולדה כשהלינקדין היה לחיפוש עבודה, אבל מה שאנשים לא יודעים, זה שכשאתם עורכים אותה, יש גם אופציות של פרילנס. בסדר? אתם ממש יכולים ליצור פה, אתם רואים ביזנס קואץ', קונסלט וכן הלאה. זאת אומרת, יש פה נושאים שהם גם של פרילנסרים. בסדר? אתם רואים קונטרקט, טמפררי. קובי, זה רק בגרסת פרימיום אתה אומר? לא. אופן טו וורק קיים לכולם. לא, אופן טו וורק כן, אבל הקטע של ההגדרה של הפרילנסרים. גם, לכולם. זה ההגדרה של אופן טו וורק. אז מה אתה עושה? אתה בעצם כאילו... אתה ממליץ לשים את ה-open to work? כן, אני ממליץ לשים מישהו פרילנס, לשים open to work, ולרשום, למצוא את הפרמטרים של מה שהוא עושה בתור פרילנס. יש את כולם. אוקיי. יש מעצב, יש את הכל. יש מעצבים, יש את הכל, בסדר? וכן הלאה. ברגע שאתה עושה את זה, אתה נדלק פה כירוק, ויודעים שאתה open to work. ועכשיו, עוד דבר שהוא מאוד מעניין, מי שיש מנוי, ברגע שאתה עושה open to work בתחום מסוים, אתה מקבל התראות שאנשים מחפשים את העבודה שלך. לדוגמה, אני ב-open to work, יש לי גם הרצאות. אז כל פעם שיש מישהו שמחפש הרצאה בישראל, אני רואה מקבל על זה אימייל. בסדר? אז זה ה-open to work, תזכרו, זה לא רק לסחירים שמחפשים עבודה, זה גם לפרילנסרים. Providing services זה איזה שירותים אני נותן, זה ממש עמוד, מי שמכיר, יש הרי את פרילנס וכל אלה, את האתרים האלה, אז לינקדין מנסים להתחרות איתם, ולמעשה דרך זה הם גם ממפים. אז תזכרו, open to work, לא רק לפרילנסרים וכן הלאה. אנליטיקס פחות מעניין את רוב האנשים, זה מעניין, אבל פחות זה מי נכנס וכן הלאה. דבר שהוא מאוד מעניין ו... טיפ מאוד יפה בעניין הזה, כשאני נכנס לפרופייל ויוז, בסדר? אני יכול לראות את הכניסות וזה, אבל אני יכול לראות מי נכנס לחשבון שלי. זאת אופציה שקיימת רק במנוי, מי שאין לו מנוי לא רואה את זה, אבל זה יתרון מאוד מאוד גדול, אגב לדעתי זאת הסיבה הטובה ביותר והחשובה ביותר להיכנס, לעשות מנוי, מכיוון שמה שאני יכול למעשה לראות, נגיד שיפעת נרינסקי, שאני, היא בראשון שלי, אבל אני לא מכיר אותה, או לדוגמה סתם
חני גולדברג, בסדר? נכנסה אצלי. אני יכול להיכנס אליה פרופיל ולראות האם היא חיבור עסקי. זאת מישהי שמצאה אותי ונכנסה אליי. אמיר, נגיד, אמיר אלירון, Web Services, אני נכנס לפרופיל שלו, ואני יכול להתחיל ליצור איתו קשר. במקרה הזה, הוא באמת מעניין אותי בקהל היד שלי, וביקש לנו חברות, תכף אני אסביר איך אני עושה את זה. בסדר? אז זה תזכרו, מי שיש לו מנוי, יש לו עוד אופציה פה שהוא יכול לראות. אם אני יורד למטה עוד בפרופיל, אז יש לי את ה-Creator Mode, הסברנו, Featured, אני יכול פה לנעוץ ממש פוסטים ומדיה וכל מיני דברים שחשוב לי שיהיו בלמעלה, מה שנקרא, שאנשים כשהם נכנסים הם יראו, אני עורך את זה, אני יכול להוסיף ואני יכול לערוך, להוריד, להוסיף כל הזמן, אני שם פה פוסטים שהם כרגע מאוד מאוד חשובים לי. לדוגמה, יש לי פוסט, ומי שירצה אחרי זה שייכנס לפרופיל שלי, יש פה פוסט ממש איך לעדכן את הפרופיל צעד אחר צעד, כולל וידאו. מה שאני לא מסביר לכם פה, ממש. אני מראה כל דבר ודבר איך לעדכן, אז תיכנסו, אתם פשוט תיכנסו וכן הלאה. תראו את זה. אקטיביטי זה כל הפעולות שלי. למה זה חשוב? זה חשוב כי כשאני רוצה להיכנס למישהו אחר, אני אבדוק את האקטיביטי שלו ואני אראה האם הוא פעיל או לא פעיל. כי אם הוא לא פעיל, אז כנראה שלפנות אליו דרך הלינקדין לא רלוונטי. See all activity, אני יכול למיין, וזה בעיקר חשוב לאנשים אחרים, למיין לפי כל האקטיביטי, המאמרים, פוסטים, מסמכים שאלו וכן הלאה. מכאן אני ממשיך די בריצה, בסדר? עוד פעם, את כל עדכון, יש בפוסט שלי בדיוק את הכל. About, זה ממש, אני כותב על עצמי וכן הלאה, אז תעדכנו את ה-about, הטיפ שלי לעדכון מי שלא על מיוט רק שיהיה על מיוט, הטיפ שלי ב-about זה לכתוב את זה דרך העיניים של הלקוח. זאת אומרת, לא לכתוב, אל תספרו שאתם זה, זה וזה וזה, בסדר? תסתכלו פה, אז אני כותב על הערכים שלי, אני כותב על מה שמעניין אותי וזה, אני רוצה שיכיר אותי מעבר לזה, ואז אני מדבר על למה כדאי לי להיפגש אליי. ושמתי פה אפילו את הקלנדלי שלי. בסדר? אז תעשו את הדברים האלה. Experience, זה הניסיון שלכם, זה כמו קורות חיים. ופה אנחנו נכנסים לעמודים העסקיים ולהסבר. ברגע שיש עמוד עסקי ואתה עובד בחברה, כשאתה פותח מקום חדש, אני אראה לכם את זה בפלוס, בסדר, אני פחות מעניין אותי אתה, נגיד פה, בטייטל נגיד CEO, נגיד אני אעשה CEO, בסדר? ואני רוצה full time, אני אלך לחברה, אני ארשום, אל תדאגו, אני לא אגיד שאני המנכ״ל, אורמט, חברה שאני עובד, בסדר? אני מלווה אותה, אז שימו לב, ברגע שלחצתי על אורמט, אז נפתח העמוד העסקי שלה. וברגע, אני לא אעשה save, בסדר? אבל זה מחובר לעמוד העסקי. מה זה אומר מחובר לעמוד העסקי? זה אומר, אני אעשה דיסקר, רגע, זה אומר שפה יש קישור לעמוד העסקי. מה אתם צריכים לעשות? אתם צריכים לפתוח לעצמכם עמוד עסקי, לשים את הלוגו וכן הלאה, ואז כשאתם תעשו את הניסיון, תקשרו את זה לעמוד העסקי. ואז זה מופיע עם לוגו ומופיע יפה. מי שלא עושה את זה, מה שאתם תראו זה שפה ריק. אז לעשות את זה בצורה מסודרת, ואז מאיזה שנה, עד איזה שנה מגדירים, בכל תפקיד אתם יכולים לשים מדיה, יש פה ממש המון דברים שאפשר להדכן, מאוד נוח, אתם רואים, רשמתי את ביזמיקביז, אריאל, טוט, ליוויתי בגוגל, אדיוקיישן וכן הלאה, על הדרך יש לכם הרבה מאוד עדכונים שאתם יכולים לעשות, וולנטירס, אני רץ, בסדר? כי באמת בזה שלי יש הרבה מאוד הסברים. חשוב לי פשוט להתעכב על דברים שהם יותר, זה סקילס, סקיל זה מיומנויות. מה זה אומר מיומנויות? מיומנויות זה אנשים נותנים לכם מיקוד על דברים שבהם אתם טובים ואתם עושים. לדוגמה, B2B, 74 אנשים רשמו שאני טוב ב-B2B. LinkedIn Training, 7, כי זה נושא חדש שלי. Changeman, זה Consulting, 99. שזה המקסימום. אני יכול להיכנס פה וללחוץ על ה-74,
ולדעת גם מי נתן לי את הציונים האלה. זאת אומרת, שלמעשה אני יכול פה עכשיו להיכנס, ולהתחיל ליצור איתם קשר, כי זה אנשים שנכנסו והעריכו אותי, ונתנו לי פה ציון. חלקם אגב לא מכירים אותי, אבל זה אחלה לדעת. המלצות, כשמם כן, כן. אני יכול לבקש מאנשים המלצות, ברגע שאנשים מגיבים, אתם רואים, יש לי פה, בסדר, המלצות שאני עדיין צריך, רגע, בפנדינג, לא השארתי אותם, פספוס שלי, זה אנשים שביקשו ממני, סליחה, בסדר, ברגע שאני מקבל המלצות, אני יכול לבחור אם אני שם אותם או לא שם אותם. עכשיו, זה חשוב מאוד, מכיוון שבניגוד לגוגל, שמישהו עושה לך ביקורת, אתה לא יכול להוריד, בלינקדין אתה יכול לשחק עם זה, אתה יכול להחליט איזה המלצות להיכנס לה. זה מאוד נוח. בסדר? אם אני רוצה, אני יכול לבקש מאנשים המלצות, מאוד מאוד מקובל, ותעשו את זה ללקוחות, לקולגות וכן הלאה, ואז אתם רואים, יש פה הרבה המלצות, אנשים נכנסים, רואים שוואלה, לבן אדם הזה באמת ממליצים והוא טוב. ואיך אמרנו? הפרופיל של, הוא המגנט שלכם לתוך ה, הוא המגנט. בסדר? אנשים שיכנסו, הם יראו את ההמלצות שלכם. את כל הפעילות אני עושה כדי שהם ייכנסו לפה. וזה המשמעות של הפרופיל. ייכנסו, יראו את ההמלצות האלה, יגידו וואלה. והרבה מאוד, ועכשיו בניגוד לגוגל, גם פה אפשר ממש לפנות לבן אדם. זאת אומרת, עכשיו מישהו, אני אתן לכם דוגמה, מישהו בא ואומר לי, תקשיב, אני צריך לך המלצות לפני הכניסה לתהליך. מת על האנשים האלה, אגב. הוא אומר לו, נו, בסדר, מה אתה רוצה? אני אכנס ללינקדין שלי, תבחר איזה בן אדם אתה רוצה, תדבר איתו. ככה זה מה שאני עושה, זאת התשובה שלי. כנס ללינקדין, יש שם המלצות, תבחר מי שבא לך, זה ממויין גם לפי תפקידים ולפי דברים שעשיתי, תסתכל מי רלוונטי, תבקש, בהצלחה, דבר איתו. יש שם את הטלפונים, יש את הכל. אגב, עד היום אף אחד לא פנה, אבל זה מה שאני עושה. קורסים וכן הלאה, שפות, באיזה קבוצות אני חבר וכן הלאה. אני רץ על זה עוד פעם, כי באמת, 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 יש זה. האם יש אפשרות לשנות את המיקומים של הממליצים? אני אבדוק לך בזמן אמת, האמת היא שאף פעם לא בדקתי את זה. אני עורך, התשובה היא שאי אפשר. לא, אי אפשר, זה לפי זמנים. בסדר, זה ממוקם, נפתלי, זה ממוקם לפי הסדר תפקידים שלך, ולא לפי הזה. בסדר? או שזה, אי אפשר להזיז את הסדר. אפשר לחבות, זאת אומרת, אם נגיד, אני לא רוצה שההמלצה הזאת תהיה, אני מחבא אותה. אבל אני לא יכול להזיז, זה לא נותן. בסדר? שאלות, שאלות עד פה? יש? אוקיי. אני ממשיך, אז זה הפרופיל, בסדר? ועוד פעם, יש לכם פה הסבר מאוד מדויק, איך לבנות, מי שירצה פשוט שייכנס. מה חשוב? כל הסיפור הזה נועד, כן, אני יכול לבחור איזה המלצה לכלול. יש שם כפתור שאני יכול לחבות המלצות. ברגע שאני מחבא אותם, ההמלצה לא נכנסת. לא רואים אותה. בסדר? אני יכול לחבות, אני לא יכול להזיז את הסדר. אוקיי, כל הסיפור של הפרופיל, רצית לשאול משהו, נפתלי? כן, רציתי לשאול, אני רואה אתה קטוע לי, תכתוב בצ'אט. צד. תכתוב בצ'אט כי אתה קטוע לי. אוקיי. כל הסיפור וכל מה שבנינו את הפרופיל, אמרנו שבפיתוח העסקי, אני למעשה, מה שאני עושה, זה אני רוצה להגיע לקהלים חדשים. איך אני עושה את זה? אני עושה את זה באמצעות מנוע חיפוש של, של לינקדין, שבחלק העליון אתם רואים פה search, את הסמל של לינקדין, ו-search. אני נכנס, עושה עם העכבר שמאלה, מתעלם ממה שנפתח, ואני לוחץ enter ריק, רק enter. ואז יפתח לי אפשרויות הפילוח.
אני יכול לחפש אנשים, אני יכול לחפש פוסטים, עבודה, חברות, קבוצות, וכן הלאה וכן הלאה על הדרך. אם אני מחפש עכשיו בן אדם, אז אני לוחץ על פיפל. מחפש בן אדם. קונקשן, יש לי פה first, second, third, אתם זוכרים? שהם אמרו לי שיש second, ואמרתי לכם גם שאני מחפש תמיד בסקנד. הפרסט לא מעניינים אותי, כי אני מחפש קהלים חדשים. אז אני אומר לו, search result, יש לי 542 איש בלוקיישן, אני אגיד שפילחתי שמעניינים אותי אנשים רק בתל אביב. גזרתי עוד. אני לא רוצה ללכת על חברה ספציפית, מה שאני רוצה לעשות, אני הולך ל-all filters, ונניח שאני מחפש CMO, או אתם יודעים משהו, בואו נעשה משהו מעניין, אני מחפש מנכ״ל, CEO, בסדר? הקיצורים באנגלית, תעשו לכם גוגל כל הקיצורים שתדעו אותם, בסדר? אני לוחץ CEO, שאני מחפש CEO, רגע, אני חייב להקטין רק את הגודל, כי זה לא נכנס לי למסך, בסדר? ואני עליתי כרגע על 6,700 CEO בתל אביב בסקנד שלי. זה עדיין גדול לי, בסדר? ולכן אני חייב ללכת לפילטרס, ולדוגמה אני אלך עכשיו לאינדסטרי, ונניח שאני מחפש בתעשיית הפניין שלו, בסדר? הגעתי ל-363 אנשים. עם זה אני כבר יכול להתחיל לעבוד, בסדר? זה גם הרבה, אבל נניח פה עכשיו זה הרצאה, אז אני לא אמקד עוד, הייתי ממקד עוד ב-all filters, והייתי מגיע לקבוצה של נגיד 50 איש. מה אני עושה? אם הם בסקנד שלי, מה אני רוצה עכשיו לעשות? אני רוצה למעשה להעביר אותם לפרסט שלי. הפעולה הזאת נקראת connect. אז אני לוחץ connect. אבל לפני שאני שולח לו את ההודעה, יש לי פה אפשרות שנקראת add a note, אני לוחץ עליה, ובו אני יכול לכתוב לו כמה מילים. מה אני כותב? אני אומר לו, זאב שלום, עברתי על הפרופיל שלך, ראיתי זה, אני מעוניין ביצירת קשר בנושא, אני כותב לו כמה מילים שמסבירות לו למה אני רוצה להתחבר אליו. אני לא שולח את הסנד סתם. אם תשלחו, אם הפרופיל שלכם יהיה ערוך כמו שצריך, ותשלחו הודעה מנומקת וכן הלאה, עשיתי על זה סקר, למעלה מ-85% מהאנשים יאשרו אתכם. עשיתי על זה סקר, ענו לי איזה 2,000 איש. זאת אומרת, השיטה הזאת של לפנות עם הסבר וערך וכן הלאה פשוט עובדת. ולמעשה את כל הרחבת הקהל היעד שלכם ואת כל הפיתוח העסקי שלכם, בלינקדין אתם עושים דרך המנוע הזה. אתם כל הזמן מפלטרים את קהל ומגיעים לקהל היעד שלכם, ולפי זה אתם יכולים לדעת. עכשיו אני רגע יוריד את תל אביב, ואני יכול ממש לדעת על חברות, נגיד אני רוצה את בנק הפועלים, אני עושה show results, ויש לי 34 אנשים שעובדים בבנק הפועלים, שאני יכול להגיע אליהם. ואגב, הגעתי להרבה מאוד בשיטות האלה, זאת אומרת, אני ממש מפלטר, אני יכול בחברה ספציפית, אני יכול לשחק עם זה איך שאני רוצה. המנוע הזה הוא מדהים, כשאני בסדנות שלי אני מלמד בערך יומיים רק על המנוע חיפוש, כי יש פה עוד המון טריקים וכן הלאה, אבל זאת השיטה הבסיסית שאיתה מתחילים, זה לאתר בסקנד אנשים, לשלוח להם הודעה עם נוט, עם הסבר, ולאט לאט להרחיב את קהל היעד שלכם. אחרי שהבן אדם יתחבר אליך. שאלה קטנה, קובי. כן. למה יש כאלה שיש להם סימן של לינקדין לידם? זה מנוי פרימיום. זה הסימון של מנוי פרימיום. בסדר? גם לי בפרופיל יש את זה. מי שיש לו מנוי פרימיום מסומן בצהוב, וזה מנוי חינם. בסדר? זה ההבדל. כן, תודה. אוקיי, שאלה מעניינת, האם הגיוני לפנות לכמה עובדים מאותה חברה עם הסבר זה? אם הסיבה שאת רוצה להתחבר אליהם היא זהה, אז כן, אין בעיה. אני הרבה פעמים, אגב, פונה וכותב, אני מחפש את, הרבה פעמים אני לא מגיע לבן אדם, כי לא תמיד יש לו לינקדאין, אני פונה לכמה אנשים ואני אומר, אני מחפש את מי שאחראי בחברה שלכם על. האם תוכל לחבר אותי? בסדר? בדרך כלל מה שהם עושים, הם עושים קונקט ומחברים אותך, ואז אתה מתחיל לדבר איתם.
אחרי שעשיתי את הדבר הזה והתחברתי, והוא בפרסט שלי, אני רגע עושה ריסט שזה לא יאמס לי, אני יכול לפנות באמצעות המסאג' ולדבר עם האנשים. בסדר? והנה אתם רואים פה, אגב, ממש מהיום, בסדר? מישהי שקרא ההודעה שלי בלינקרס, היי קובי ערב טוב, האם ניתן לבצע, חושב שכן, נדבר מחר בהצלחה בהרצאה. זאת אומרת, אותה בחורה, מה אני רוצה לעשות? אני רוצה להביא אותה לאיזה שיחת טלפון או למשהו כזה. בסדר? לאיזה אינטראקציה משמעותית. אגב, אם הייתי יודע, הייתי עונה לה, אני באמת לא יודע את התשובה למה שהיא שאלה, אני צריך לבדוק את זה. בסדר? אבל שמתם לב, מחר אני כבר אדבר איתה. ואז מה שאני עושה, אני עושה לו פטנקס, ומחר אני כבר אדבר איתה. אבל אתם רואים, זאת האפשרות שלי לפנות לאנשים. בסדר? יפעת התחברה בהצלחה, ראיתי סרטון, אני שולח לה איזה משהו בהודעה, שהיא תראה שעברתי עליה. בסדר? וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, תראו, הבעלים של לינקרס כתבה לי על... אחת מהמנהלות של לינקרס כותבת לי, זה, תודה שפרסמת, זה, יש לה בעיה עם איזה פוסט שלי, כל הזמן יש להם בעיות עם הפוסטים שלי, זה בסדר, אני כבר רגיל, תודה על התרומה, בסדר? אחלה. היא הבינה שאני לא הולך לוותר על הדבר הזה, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, אחרי שהתארתי בן אדם, העברתי אותו לפרסט, אני יכול לדבר איתו. וזה הפיתוח העסקי שלי. אני לא מוכר לו, אל תעשו את זה, התחבר וישר תדחפו לו איזושהי הצעה, כנסו לפרופיל שלו, תראו מה הוא עושה וכן הלאה, ודרך זה אתם תוכלו לראות עוד דברים. שאלות, יקריי, האם עדיף לי אישיות לאחר בי? מה שאני עושה, ככה, לשאלות, האם מקובל לבקש טלפון במקרה שלא מופיע בפרופיל? מה שאני עושה, אני מתכתב דרך הלינקדין, ובמידה ואני רואה שזה מתחיל, מה שנקרא, להסתבך במרכאות, שזה כבר יותר מעמיק, אז אני אומר, נראה לי שנכון לנו לדבר בטלפון או משהו כזה, אני לא מבקש את הטלפון, אני עושה לו תרגיל אחר, יש לי קלנדלי, ואז מה שאני עושה, אני אומר לו, אני שולח לך את הקלנדלי, בוא תכניס ליומן טלפון, שיחת טלפון. ברגע שהוא מכניס דרך הקלנדלי, הוא רושם לי כבר את הטלפון, אין לו ברירה. אז זאת השיטה שאני עובד. אני לא מבקש טלפון בצורה ישירה. אני עוקף. האם עדיף לשלוח עבודות קונקט אישיות לאחר ביצוע? לא הבנתי את השאלה, שרון. אז אפתח מיקרופון לשאול, כי לא הבנתי את השאלה. בסדר? דקה, אורה שואלת איך המחירה מתבצעת. ב-B2B, אני אסביר פה משהו, ב-B2B התהליכים הם יותר ארוכים. יצרתי איתו קשר, התכתבתי, הבנתי מה מציק לו, הבנתי לזה, אני יכול לבוא ולהגיד לו, בדרך כלל אגב הם כבר ישאלו, במקרה שלי בדרך כלל שואלים, אבל אם לא אני יכול לבוא ולהגיד לו, תקשיב, נראה לי שאני יכול לסייע לך, מה דעתך שניפגש, מה דעתך שנדבר בטלפון, אני תמיד אשאף ללכת לשיחת טלפון. זה אחד. אם ראיתי פוסט שהוא ספציפי כתב, בסדר? אני בא ואני אומר, זה. בסדר? הלאה. אני רץ כי עוד 7 דקות אנחנו חייבים לסיים. תודה לכל מי שאומר תודה. בסדר? אז זה המטרה. שאלות עד כאן על הפרופיל, הולך לשלג, בטח, הירושלמים בורחים לי לשלג. יש שאלות על... אני רוצה להבין, המנוע חיפוש הוא טוב גם למנוי רגיל, לא רק ל... כן, יש, אני אסביר. בין המנוע חיפוש המנוע חיפוש הוא עובד גם למי שיש מנוי חינמי. בסדר? אוקיי. אתם אמורים לראות עכשיו את המצגת מחדש. אז בעצם זה לא כל כך משנה. שנייה. יש הבדל באפשרויות פילוח. זאת אומרת, ככל שיש לך מנוי יותר יקר, אתה יכול לפלח יותר. בסדר? אני יכול להגיד לך שרוב הסטודנטים והתלמידים שלמדו איתי בסדנאות שלי, עובדים עם מנוי חינמי, והוציאו מזה הרבה מאוד עסקאות. אתם יודעים משהו, עידית, את עדיין פה? עידית, איתנו? עידית סיפרה לי גם על איזה קשר מאוד משמעותי שנוצר לה, לא עסקה עדיין, אבל קשר, והקשר הזה נוצר ממנוי חינמי. אין זה. ברגע שאתם עושים את העבודה של העברה מהסקנד לפרסט, בסדר? המנוי החינמי הוא מצוין.
באמת אני אומר לכם. אני משתמש במנוי א', כי אני מאוד ותיק בלינקדין, והדיל היה לי מצוין, אני משלם $30 בחודש, כי המנוי שלי הוא ותיק, מהימים שהמנויים שלהם היו מאוד יחסית זולים, קניתי את זה באיזה בלק פריידיי, ואני לא משנה, כאילו אסור, אני לא יכול להזיז, אבל אני גם מקבל המון עבודה מלינקדין, זאת אומרת, גם אם היו לוקחים עכשיו $200, הייתי משלם. כי אני עושה המון עבודה בלינקדין. למתחילים אני לא ממליץ לעשות מנוי. בסדר? ואם חסר משהו, תראו, המשמעות של פילוחים שחסרים, זה שאתם תצטרכו קצת לעבוד יותר קשה כדי להגיע לבן אדם. בסדר? מה שאני עושה בשלוש לחיצות כפתור, אתה עשי בשתי לחיצות כפתור, ואת השלישי תצטרכי לעשות ידנית. אני אקבל 30 איש, את תקבלי 100, אז תצטרכי לעבור על 100. זה בערך ההבדל. בסדר? אפשר לעקוף את זה. שאלות, עוד שאלות, יקרים, יקרות. רגע, אני אפתח את הצ'אט. איך ליצור פגישה מהתכתבות? נפתלי, תרים טלפון מחר, אני אעבור איתך ממש ספציפית על המקצוע שלך, בסדר? כאילו, פשוט דבר איתי, כי זה מאוד אינדיבידואלי לכל מקצוע ומקצוע. אז גם אם אני אסביר לך, ספציפית לך, זה לא אלה אחרים, פשוט תרים טלפון, נשב על המקצוע שלך. האם יש קמפיינים בלינקדין? התשובה היא כן. יש בלינקדין אופציה לקמפיינים ממומנים וכן הלאה. שתי בעיות. יש שתי בעיות בקשר לקמפיינים ממומנים. קודם כל הם מאוד מאוד יקרים. מאוד יקרים. והם לא מתאימים לרוב האנשים, זאת אומרת, התקציבים. והדבר השני, שרוב העבודה ב-B2B, זה קשור, לא קשור ללינקדין, זה קשור ל-B2B, רוב העבודה ב-B2B היא עבודה של יצירת אמון וקשר מאוד מאוד ארוך טווח. וזה לא מתאים באופי שלו לממומן. בסדר? זאת אומרת, אני יוצר את מערכת הקשרים שלי, אני יוצר את הנטוורקינג שלי, את הפיתוח העסקי שלי דרך הלינקדין. אז זה לא משהו שאני אשלח לך עכשיו מודעה, ואתה תגיד, אוקיי, יאללה, אני אסגור איתך תהליך. זה פשוט לא קורה. בסדר? ולכן הממומן הוא פחות אפקטיבי. הוא היה אפקטיבי עד לפני ממש איזה שבוע מאוד, בנושא של קמפיינים לתוך אימיילים, לתוך ההודעות הפרטיות היה אפשר ומיילים, היה אפשר לעשות דברים. גם זה לצערנו ירד עכשיו עם חוקי הפרטיות באירופה. גם זה היום התבשרנו שיורד, אז יתרון מאוד משמעותי ירד. לגבי עמודים עסקיים, אני לא יודע להגיד, מי ששואל פה עלויות של קמפיינים, אז זה מאוד הרי תלוי ענף ואיזה סוגי קמפיין. מי שרוצה, יש לי בחור בשם זיו שיינפלד, זה דיגיטל, חברה שאני עובד איתה, שעושה קמפיינים ממומנים וכן הלאה, אני עושה להם את כל ההפניות, והם מצוינים, אני גם מדבר איתם מה שנקרא, אז אני יכול לחבר, אני אישית לא עושה את זה. בסדר? ניסיתי כמה פעמים עליי, זה היה לי מאוד יקר, ואני גם לא, אני לא חושב שזה נכון לעבוד ככה. אבל עוד פעם, מי שצריך ספציפית, יש לי חברה. שנייה, הייתה פה שאלה לגבי עמוד עסקי. ההגדרה של עמוד עסקי מאוד מאוד דומה לפרופיל אישי. נכנסים לכל עמוד עסקי, יש למטה create page, נכנסים, עוברים לפי הדברים ואפשר להגדיר אותו. בסדר? בסנות שלי אני מדבר על עמודים עסקיים, אבל בסוף אנחנו פה רק שעה וחצי. בסדר? מה זה בדץ? יערה? לא הבנתי? לבד. כן, האם אני בניתי את הפרופיל לבד? או אם אפשר לבנות? האם לבנות? כן, אפשר לבנות לבד. תיכנסי בפרופיל שלי. יש בדיוק צעד אחר צעד איך לעשות את זה, את יכולה לבנות לבד. בסדר? עוד שאלות, יקרים, יקרות. אוקיי, אני רגע רץ, בסדר? אז קודם כל, אני גם מסכם וכן הלאה, אז קודם כל זה לא סתם רשת חברתית של סרטונים, אני אומר לכם, זה מסע מרתק, בסדר? לעולם העסקי, זה בלתי מוגבל, אני מגיע לאנשים, יש לי לקוח משוודיה, שנולד מהלינקדין, היו לי לקוחות בספרד וכן הלאה, ואתם מוזמנים באמת לצאת למסע הזה, שהוא מאתגר מאוד. איך אתם מתחילים? תפתחו פרופיל בלינקדין, למי שאין, ומי שיש, תחפשו את הפרופיל, תמצאו את הסיסמה, אני גם בזה נתקל, שיש לאנשים פרופיל, פתחו פעם וכן הלאה, אז
כל זה, תעשו פרופיל, תבנו אותו, תבנו לכם תוכנית פיתוח עסקית, איך לעשות, ותבינו מי הקהלים שלכם, כל מה שעברתי פה, ואני אשלח לכם את המצגת, אשלח לכם כמובן הקלטה, תעברו צעד אחר צעד, תבנו לכם, ובעיקר להבין מי הקהלים שלכם, תגדירו קהלים, תגדירו את הערכים שאתם רוצים לדבר, תבנו הצעת ערך ומה אתם רוצים לעשות, פרופיל ממגנט וכן הלאה, אתם יכולים לעשות כמעט, תאתרו קבוצות, בעלי תפקידים, פוסטים וכן הלאה. מי שבכל זאת רוצה, יש לי סדנת לינקדין, שהיא ארבעה מפגשים צעד אחר צעד, זאת אומרת אני מוביל את האנשים ממש, כמובן יורד להרבה יותר פירוט מאשר פה, חודש שלם שכל מה שאנחנו עושים, אנחנו בונים את הלינקדין, זאת אומרת נפגשים פעם בשבוע, ובין הפגישות אנחנו עובדים, זה הסיפור, ועכשיו מילה רגע על השיטה שלי בעבודה, אז יש פה פגישת אסטרטגיה, אתם רואים את הכל, בסדר? ארבעה מפגשים, יש לי אפליקציה שם יוני מאסטרי שמלווה, שאפשר להיכנס אליה, אפשר לראות את כל הדברים וכן הלאה. על בסיס קלנדלי אפשר לדבר איתי חופשי, זאת אומרת המשתתפים בקורסים ובקהילה שלי מקבלים זה מענה, קובעים, נכנסים, מדברים, הקלטות של כל המפגשים ללא הגבלה וכן הלאה, ואחד הדברים היפים זה, אתם מצטרפים לקהילת לינקדין שלי, שמה זה אומר? שבשנה שאתם חברים בקהילה, אתם נכנסים גם חופשי לכל הסדנאות אונליין, זה קטע מצחיק, כי אני היום מוכר את זה ב-850 שקל פלוס מע"מ, אלה שהתחילו איתי, שזאת הייתה סדנה יותר קצרה וכן הלאה והכל, שילמו פחות כסף, והיום הם מקבלים את המפגשים הארוכים, אבל זה הדיל. מי שרוצה, שלחו לי וואטסאפ וכן הלאה, אני לרשותכם, ואם יש שאלות, אז בכלל אני פה. זהו, חברות, חברים, אנחנו סיימנו. אני אעצור הקלטה בכוונה. בסדר? עצרתי את ההקלטה, אז אני אומר, מי שרוצה ומעוניין וכן הלאה, פשוט שישלח לי וואטסאפ, אני אשלח לו קישור איך נרשם.